שלום, שמי דוקטור בנימין שלו. אני רוצה לדבר על ניתוחי בזילה במבוגרים וילדים. בזילה זה מצב שבו שתי העיניים אינן מסתכלות לאותה נקודה, לרחוק, לקרוב. הבזילה יכולה להיות בזילה פנימה, החוצה, למעלה, למטה. ובעצם מדובר על בעיה שבה השרירים שהם מזיזי העין, מניעי העין, אם ניקח את הראש שלי כעין, יש שריר שמזיז את העין החוצה, פנימה, למעלה, בוא נגיד למעלה, למטה, ועוד שניים סיבוביים שאנחנו לא נדבר עליהם עכשיו. בניתוח עצמו, שהוא ניתוח מחוץ לגלגל העין, לא צריך לחשוש לראייה או לפגיעה בגלגל העין. מדובר בניתוח שנעשה בהרדמה כללית, ובו מתחברים אל שריר אחד, שניים, כמה שצריך, מחוץ לגלגל העין, מנתקים את השריר מגלגל העין, זה הכל חיצוני, ומחברים אותו מחדש בצורה מוחלשת יותר, מחוזקת יותר, ועל ידי זה בעצם גורמים למצב של כיוון מחדש של עין. אנחנו יודעים שבבדיקות נוכל למדוד בעצם את זווית הבזילה. על ידי מדידה זו נוכל להיכנס לטבלאות ולהגיד כמה מילימטר או חצאי מילימטר נצטרך לנתח על מנת לפתור את הבעיה. הניתוח כמובן לא בעל סיכויי הצלחה מלאים, כמו כל ניתוח קיימים סיכויים לצורך בניתוח נוסף, שזה בעצם הסיבוך כמעט היחידי של ניתוח בזילה הוא צורך בניתוח נוסף. אין כמעט מצבים שבהם יש בעיה אחרת. סיכויי ההצלחה של ניתוח בזילה הם משהו כמו 70%. 7 מכל 10 יצטרכו לעשות ניתוח אחד פעם בחיים וזהו. 3 מכל 10, 30% כישלון, יצטרכו אי פעם לחזור על הניתוח. מי כעבור חודשיים ומי כעבור 30 שנה. אבל כשמדובר על בעיה שהיא בעיה קיימת, נראית ומפריעה, מדובר על 100% כישלון. כלומר, בן אדם שיש לו בזילה הוא 100% כישלון, הוא פוזל. בן אדם שהולך לניתוח בזילה, יש לו 70% הצלחה. זה ב-70% יותר מהכישלון הקיים שקיים אצלו. הרבה מאוד אנשים מסתובבים עם בזילה במחשבה שאי אפשר לפתור את הניתוח, את הבעיה הזאת בניתוח, או באיזושהי צורה אחרת. יש גם ניתוחי בזילה שמשולבים גם בצורך במשקפיים. כלומר, בעיות בזילה שניתנות לפתרון על ידי משקפיים. יש בעיות בזילה שניתנות לפתרון על ידי משקפיים וניתוח. ויש בעיות בזילה שניתנות לפתרון על ידי משקפיים בלבד. אבל בזילה אמיתית שלא ניתנת לפתרון על ידי משקפיים, זקוקה לניתוח. ניתוחים רבים כאלה אפשר לבצע גם בגיל המבוגר. הרבה אנשים חושבים שאם עברנו את גיל הילדות, מדובר בניתוח בלתי אפשרי. ההפך, מדובר בניתוח שהיום, זה לא דבר מאוד חדש, קיימת אפשרות לדייק את הניתוח בצורה הרבה יותר טובה. כלומר, זה ניתוח עם תפר התאמה, נקרא adjustable suture. כלומר, תוך כדי הניתוח משאירים מחוץ לעין חוט, שניתן כעבור כ4-5 שעות להתקרב אליו ולמתוח או להרפות את הניתוח במילימטר אחד או שניים, ועל ידי זה לדייק אותו ולהפוך את סיכויי ההצלחה מ-70% הצלחה לכ-90% הצלחה. זה ניתוח שכמובן אפשר לעשות אותו רק למבוגרים, ילדים אי אפשר להתקרב אליהם בצורה כזאת ולדייק את הניתוח. כשמדובר על גילאים 15 ומעלה, כבר עשיתי לא מעט ניתוחים כאלה, וסיכויי ההצלחה שלהם מצוינים.
אנשים מאוד מרוצים, וממצב של פזילה נראית ומכוערת, אנשים מיישרים את העיניים, מישירים את המבט לאנשים, ומשתחררים מבעיה פונקציונלית ואסתטית. הניתוח, כמו שאמרתי, נעשה בהרדמה כללית. סיכויי ההצלחה כ-70%, וניתן לדייק אותם, כמו שאמרתי, ליותר עם התפר התאמה. תוצאה סופית של ניתוח כזה מתקבלת כעבור כ6 שבועות. בהתחלה רואים את העין אדומה מאוד. לילדים הריפוי הוא מאוד מהיר, תוך שבועיים לא רואים סימן לניתוח. מבוגרים לוקח קצת יותר, חודש, חודשיים. אבל התוצאה הסופית היא זו החשובה. כדאי.